עכשיו שלום ליעל געתון, בפינתנו חסר לי בצפון. אלן. שלום. תגידי, מה את אוהבת לעשות כשאת נוסעת באוטו? בעיקר להתרכז בנהיגה. וכן, כמובן, להתרכז בנהיגה ולשמוע רדיו, נכון? כן. עכשיו תסבירי לי את זה, איך זה שכשאני נוסעת בכל כבישי הצפון, אין לי קליטה של רדיו. גלץ, גל גלץ, 88 FM, ושימי לב לאירוניה, 104.5 רדיו צפון, אין קליטה, שיבושי קליטה. כל ברמה, גלי ישראל וכל חי, לטובת המאזינים הדתיים שלנו, אין בכלל לשמוע בכל אזורי הצפון. אז את מוכנה להסביר לי את זה? אף שידור לא נקלט פה? לא, לא נקלטים. תראי, זה לא נכון שלגמרי לא נקלטים. כמובן, יש כבישים שכמובן כן שומעים, יש מקומות שיש שיבושים קלים, ויש רשת ב', אני בכל בוקר שומעת את קרן נויבך, בקליטה מלאה ונהנית, כן. אבל זו התחנה היחידה שאין, שיש קליטה רציפה לאורך כל הנסיעה. אז מה באמת אומרים לנו הגופים המוסמכים? אז ברשות השידור אומרים שהבעיה היא מזג אוויר. הם אומרים שבגלל התופעות של מזג האוויר יש שיבושי קליטה של תחנות רדיו רבות באזור הצפון. הם בודקים מול חברת בזק את התלונות ופועלים לשיפור הקליטה במהירות האפשרית, מזל שפנינו אליהם. אז כך רשות השידור. רשות השידור, אבל גם יש את הרשות השנייה שאומרים שלגבי תדר 104.5, שזה רדיו צפון, הם יודעים שבימים אלה משרד התקשורת מגבש יחד עם התחנה פתרונות לבעיה שכוללים בין היתר הגברת עוצמת התדר, ועוד הם אומרים שבעידן פלוס, הממיר שיש עכשיו בטלוויזיות, אז יש שם, ניתן לקלוט את כל רשתות הרדיו בלי הפרעה, אבל היא נוסעת באוטו, מה אני אעשה? תגידי לי. כן, צריך להגיד באמת שעושים כאן שידורי רדיו נהדרים, הבעיה היא שאנחנו לא מצליחים לרוב לשמוע אותם, וזה לא נגמר ברדיו. כמובן, גם טלפון. כן. גם טלפונים, למשל, מסגב עם. אין קליטה בכלל. בדרום רמת הגולן, טלפונים של אורנג' עם קליטה מאוד מאוד נמוכה. אזור כורזים בפלאפון כל הזמן מתנתק. עכשיו, יש את המשוואה מאוד פשוטה, יש פחות קליטה, יש יותר קרינה, זה גם כן. מסוכן. זה לא רק מעצבן שהשיחות כל הזמן מתנתקות. כן. ומה משרד התקשורת אמר על זה? הנושא ייבדק על ידי אגף הפיקוח שבמשרד התקשורת מול החברות הסלולריות, והם יעקבו ויעדכנו אותנו. טוב, אז לצפונים מסתבר אין קליטה, אבל הדברים בעבודה, כמו שכולם אומרים לנו. אנחנו נזכיר רק שאנחנו מזמינים את הצופים לשתף אותנו במה שחסר להם, במייל שלנו ובעמוד הפייסבוק שלנו, שהם מופיעים כרגע על המסך. אני מודה לך מאוד, יעל.